שלום, ערב טוב. הפסוק הראשון שמתאר בריאה הלכה למעשה באופן קצת מובן לנו אולי בתורה, ויאמר אלוקים יהי אור. אור במובן הפיזי שלו, במובן התפקודי מבחינתנו, זה דבר שמחבר אותנו אל המציאות. אדם שהוא עיוור, רחמנא ליצלן, הוא בעצם חי בנקודה מסוימת, והעולם שלו זה העולם של החושים האחרים, של המישוש, הטעם והריח, השמיעה. אבל כשאדם רואה, הוא מתחבר למציאות שהיא מחוץ להשגה של המישוש או הטעם וכו'. למעשה, במידה מסוימת, חוש הראייה לא מוגבל במרחק. מה המרחק המקסימלי שאפשר לראות עצמים? מישהו יודע? בעין. יותר. קצת יותר מ-5 קילומטר. טיפה. אני אשאל אותך, את השמש אתה רואה? 150 מיליון קילומטר. אבל למעשה, גם הגלקסיה, אפילו הגלקסיה אנדרומדה, מרחק של כ-2 מיליון שנות אור, שזה משהו בערך כמו 20 מיליון טריליון קילומטרים, גם היא נראית בעין בעצם, כן. האור מחבר אותנו למציאות. כשאני תופס את הקיום שלי, אני תופס את עצמי במקום מסוים. וככל שאני רואה יותר, כך העולם שלי יותר גדול ויותר ברור. ואני יכול לא רק לראות, אלא לחפש מטרות, לחפש דרכים. לכן לאור יש גם משמעות רוחנית. כשאנחנו רואים שכתוב נר מצווה ותורה אור, אז הכוונה בזה שיש כוח שכלי לאדם להתחבר אל המציאות שהיא מעבר לחומר, המציאות הרוחנית, המציאות הנפשית. הוא יכול להבין, לראות את הדברים בצורה ברורה ולחיות לאורם, מה שנקרא. אנחנו גם בשפה יומימית לפעמים אומרים שאדם חי לאור האידיאלים שלו וכך הלאה, לאור ערכי הנצח, כל מיני ביטויים יפים. וכוונתם היא שאדם רואה ומסוגל לתפוס, לא בעין הגשמית, מציאות מופשטת, בעלת השפעה שהיא מכוונת את חיינו. איך שאור הוא באמת מרכיב מרכזי מאוד בקיום של האדם בכל המובנים. אחת השאלות הראשונות שילד שואל, כן, אבא מה זה? חלק מההורים עוד מנסה את כוחו בהסברים עד גבול מסוים, ואז מתברר אחד משניים. או שהילד יכול לשאול הרבה יותר שאלות מה שהאבא מספיק לענות, או שאבא מגלה שהתשובות הן לא ממש התשובות האמיתיות. ישנה בדיחה מאוד ידועה בנושא הזה, שבדואי מגיע פעם ראשונה בחיים שלו לעיר הגדולה עם הבן שלו. הוא כולו מלא השתוממות והתפעלות אין קץ מכל הדברים, הוא למעשה בהלם ולא מבין כלום. והבן, הילד הוא ילד, הוא מסתכל, אבא מה זה? הבדואי מסתכל, לא יודע. אבא מה זה? לא יודע. ומה זה? לא יודע. אבא מה זה? לא יודע בני. בסוף הילד מרגיש קצת לא נוח. אומר, אבא, תראה, סליחה, זה לא מפריע לך שאני כל הזמן שואל? אומר, לא, אם לא תשאל, איך תדע? מה עם עוד אנשים מרגישים שאין תשובות? האם אנחנו יכולים לתאר את המהות של הדברים שאנחנו רואים סביבנו? סוף סוף המדע התקדם בצורה מדהימה. למשל, ניקח אבן, על שאלה פשוטה. מה זו האבן הזאת? ממה היא מורכבת? אז אנשים יודעים לדבר על מולקולות ואטומים ופרוטונים וניטרונים ואלקטרונים וקוורקים וכו' וכו'. האם אנחנו יודעים מה זה חומר, מה זה אלקטרון? אנחנו רואים שהאבן נמצאת במקום מסוים. האם אנחנו מבינים מה זה מקום, מה זה זמן? הרבה אנשים חושבים שכן. באמת, ילד בן 5 לא מבין מה זה זמן? כשאתה אומר לו מחר, עוד מעט, או זה כבר עבר, הוא מבין. אתה יכול ללמד ילד להסתכל על שעון, לוח שנה, מי לא מבין מה זה זמן? ובכן, מי לא מבין מה זה זמן? טובי המדענים והפילוסופים בעולם עדיין לא מבינים. נחזור לאבן הזאת. אני יכול עכשיו לנסות ולענות לשאלה מה זאת אבן, על ידי קטלוג מקיף. אני יכול לתאר את כל התכונות שלה, צבע, משקל, מרקם, קשיות, ועוד ועוד ועוד. אני יכול לתאר את ההתנהגות של האבן.
אני יכול לתאר את ההיסטוריה של האבן. אני יכול להתחיל באיזשהו אגם שהיו בו מלכים, והמלכים האלה שקרו במשך תקופות ארוכות, ומשקעים, טמפרטורות, לחצים, ואחרי כן האגם התייבש ונשארו שם המשקעים האלה, ואחר כך מזג האוויר המדברי עשה מה שעשה. אני יכול לתאר את ההיסטוריה. עכשיו, תארו לכם שאני ממלא קטלוגים על קטלוגים עם כל מדידה ובדיקה שנעשתה אי פעם על האבן הזאת. האם אני יכול להגיש את הקטלוג הזה לאותו ילד ולהגיד לו, בני, שאלת מה זה אבן? בבקשה. האם זו תשובה לשאלה מה זו אבן? מה דעתכם? זה נכון, מבחינה פסיכולוגית יספיק לו גם כמה משפטים, אבל השאלה היא האם זו תשובה לשאלה. אני חושב שלא. אם זו התשובה לשאלה, על מה אני אדבר היום? אז מה זה סוד מהות החומר? כך תמדוד, תריח, תטעם, וזהו. איזה סוד יש? אבל הסיבה היא כזאת בעצם. כי בכל הקטלוגים העשירים האלה, יש רק תיאור של מה אני יכול לדעת על האבן. כיצד המפגש בין החושים שלי והאבן. פלוס תהליך של הסקת מסקנות מסוים. אבל אין כאן תיאור מהי האבן, אלא רק כיצד אני, האדם, צופה בה ומודד אותה. זה לא אותו הדבר. לפני כ-200 שנה, פילוסוף גרמני בשם עמנואל קאנט, הוא נחשב לאחד מהחשובים בפילוסופים, מאריסטו ועד היום, עסק בשאלה הזו, מה טיבה של הידיעה שלנו של המציאות, והאם אני יכול לדעת על המציאות, על האבן או על כל מה שלא יהיה, בנפרד מכלי התפיסה שלי. כלומר, בנפרד מהחושים שלי. הדבר כשלעצמו, כביכול מנקודת מבט של אלוקים, לא מנקודת מבט של העין שלי והאוזן. למה? ושכפי שנראה עוד מעט, התודעה של האדם, הגוף, החושים שלו, מכניסים לתוך המפגש עם האבן גם סוג של אינטרפרטציה. זה לא נטו. ואיננו יכולים לדעת על העולם כשלעצמו נטו, אם אפשר לומר. כעיקרון, אני חושב שכל אחד יכול להסכים שכשהמדע מבצע איזושהי בדיקה או מדידה, בקיצור צפייה, הוא מתאר תופעה, דבר המופיע, מתגלה לחושים שלנו. מכשירים במובן הזה הם הרחבה של החושים. המכשיר לא מוסיף לי עוד חוש, הוא פשוט לוקח תופעה שלא נגישה לחושים, כמו קרינה רדיואקטיבית, ומגיש אותה אל החושים, כמו העין שרואה מחוג, או האוזן ששומעת איזשהו טיקטוק וכו'. זאת אומרת, המדע מסוגל לתאר את התופעות בלבד, והתשובות לשאלות איך וכמה. אבל לחדור מבעד למחיצה שמפרידה בינינו ובין הדברים, כפי שהם, דהיינו, במציאות כשלעצמה בלעדינו, וזה פירוש המילה כשלעצמה, זה אין המדע יכול לעשות. למה? שאותו הדבר, אותה ההרפתקה האינטלקטואלית הנפלאה שאנחנו קוראים לה מדע, בנויה אך ורק על חקירה דרך החושים. סוד הצלחת המדע היא שהוא מגביל את עצמו אך ורק לנתוני חושים. ללא שום דברים סובייקטיביים או דברים שהם אינם נופלים לתוך הקטגוריה של חומר, אנרגיה, מרחב, זמן וחוקים. זה סוד ההצלחה של המדע. ושאז אנחנו מדברים על תופעה שהיא אובייקטיבית. לא במובן הפילוסופי השלם, יש כאלה שקוראים לזה אובייקטיביות רכה, אני אקרא לזה פשוט אובייקטיביות במרכאות, ומה שאני אתכוון לומר, שמדובר בתופעה, בנתוני חושים, שזהה לכל הצופים. למעט אנשים שיש להם ליקוי אורגני מסוים בכלי החושים. אז אם כן, זה סוד הצלחת המדע, שהוא עוסק רק בתופעות אובייקטיביות במרכאות. וקומוניזם הוא איננו תופעה אובייקטיבית. לכן המדע לא יכול להביע דעה על קומוניזם. בהתאם לזה, נוצר כאן נתק. בוא נשאל את עצמנו, מה ניתן לדעת על העולם? מנקודת מבט של חז"ל. וכאן ישנה הערה מאוד מעניינת. יש בישעיהו, פרק מ"א, פסוק שהוא חלק מוויכוח עם נביאי השקר. והנביא זורק לעומתם, הגידו האותיות לאחור, ונדעה כי אלוהים אתם. מה זה הגידו האותיות לאחור? כותב אחד מגדולי גאוני מפרשי התנ״ך, מהתנ״ך, לפני קצת יותר מ-100 שנה במזרח אירופה. שמו היה מאיר לייבוש בן יחיאל מיכל, ראשי תיבות מלבים. אף אחד לא אומר את כל השם הגדול הזה, אנחנו קוראים לו המלבים. בפירוש על התנ״ך. מה זה האותיות לאחור? מן המסובב אל הסיבה. בעברית, נאמר, העברית שהייתה רווחת לפני יותר מ-100 שנה, מסובב, הכוונה תוצאה. יש סיבה
ומסובב, שהסיבה פועלת עליו. מן המסובב, דהיינו מן התוצאה אל הסיבה. כי המגיד את הסיבה אחר התגלות המסובב, כמו מן האשן ידון שהיה פה אש, הוא הולך בהשכלה אחורנית. השכלה פירוש הבנה שכלית. במילים פשוטות, אנחנו יודעים שגופים נופלים בגלל שפועל עליהם כוח משיכה. אנחנו הולכים מן התוצאה, מהנפילה של הגוף, אל הסיבה אחורה בשכל. את כוח המשיכה תופסים בשכל, את הנפילה של הגוף תופסים בחושים. יש לנו תופעה וזה נפילה של גוף, יש לנו הסבר שכלי, מערכת אפיסטמולוגית שהיא בהכרה שלנו, וזה ההסבר, אנחנו קוראים לו כוח משיכה. בקיצור, אנחנו הולכים מהסוף להתחלה. אומר המלבים, זה הפירוש שגידו האותיות לאחור. יש כאן מגבלה מהותית בצורה שאדם מבין את הטבע. בגלל שאנחנו תופסים אותו דרך החושים, אנחנו עומדים תמיד על תופעה שאנחנו יודעים שקדמה לה סיבה כלשהי, אבל את הסיבה לא ניתן לתפוס בחושים, אלא רק בשכל. המדע מבין דברים מהסוף להתחלה, מהתוצאה אל הסיבה, וכשאתה הולך מהסוף להתחלה, אז עד שאתה לא מגיע אל הקצה, אתה לא יודע את כל התמונה השלימה. וכשאתה רואה תוצאה, אתה בעצם לא רק רואה חלק, אלא אתה נאלץ לנחש מהי הסיבה שגרמה. כמובן, מדובר בניחושים אינטליגנטיים ואפילו מבריקים, אבל אתה בסופו של דבר נאלץ לנחש, כי אתה אינך פוגש ישירות את התופעה. יש בקהלת קטע שמוכר כמעט לכולם, חיברו אפילו מנגינה, לכל זמן ועת לכל חפץ תחת השמיים. יש שם רשימה של ניגודים, כן, עת לאהוב ועת לשנוא, עת שפות ועת ריקות וכו' וכו'. הקטע הזה מסתיים בפסוק הבא. את הכל עשה יפה בעיתו. גם את העולם נתן בליבם, מבלי אשר לא ימצא אדם את המעשה אשר עשה אלוקים מראש ועד סוף. הפשטות אומרת כאן ככה, שהקדוש ברוך הוא נתן את חוכמת העולם בלב האנשים. בלשון אחרת, בני אדם יכולים להבין את העולם. והעולם, כפי שהקטעים קודם אומרים, בנוי קודם כל באופן עקרוני על מושג הזמן. המרכיב המרכזי שנברא כאן זה הזמן, והזמן מזמן, מכין לפנינו בסדר אירועים מסוים את המציאות. כן, את הכל עשה יפה בעיתו, היופי, ההרמוניה, השלמות, שהיא רק קוליות, מלשון הכל, הוליסטית, את הכל עשה יפה, החלק לא יכול להיות יפה, קשה לראות פה את היופי, את הכל עשה יפה בעיתו, כי לכל דבר יש את הזמן שלו. את הנקודה הזאת שבבריאה שהוא נמצא. גם את העולם נתן בליבם, את חוכמת העולם, הקדוש ברוך הוא נתן בלב האנשים, מבלי אשר לא ימצא אדם את המעשה אשר עשה אלוקים מראש ועד סוף. עם מגבלה, בן אדם לא יכול להבין את הכל מראש ועד סוף. טבעה של המגבלה הוא די מובן, לא אמוד על זה בהרחבה. ברגע שאדם היה מסוגל לראות את ההשתלשלות של כל הסיבתיות של הבריאה, הוא היה רואה גם את הסיבה הראשונה ואת הסיבה האחרונה, זאת אומרת את התכלית, וממילא לא הייתה כאן בחירה חופשית כלל. כשם שלאדם אין בחירה אם להכניס את היד לאש או לא. אם אדם רואה גחלת בוערת, הוא לא יכניס אותה לפה. אבל שקר אדם כן יכול להכניס לפה, כיוון שהוא איננו רואה את כל התמונה. רואה חלק. רש"י מביא כאן את דברי התורה שבעל פה, העולם כתוב ה' ע' ל' מ', מכיוון שהמילה העולם באה מהמילה העלם. אומר רש"י, העלם חסר, העולם חסר לשון העלם. זאת אומרת, כל המושג של בריאת העולם הוא יצירה של העלם. כך מבואר מחכמינו. נחזור לנושא של הניסיון שלנו להבין את טיבה של המציאות. כמו שראינו, המדע מבין את הדברים מהסוף להתחלה. כותב פילוסוף, או כתב פילוסוף דני בשם צרן קירגור, משפט שרק אנשים מעל גיל 50 יבינו אותו, אני חושב. הסליחה עם כל הצעירים. האירוניה של החיים היא שחיים אותם לפנים, אבל מבינים אותם לאחור. האם קיימות תכונות אובייקטיביות? אחד הדברים שהוא מובנים מאליהם כשאנחנו ניגשים לחקור את העולם, הוא שלעולם יש תכונות אובייקטיביות. הגדרה קצרה למה הכוונה. למשל, אם אנחנו נסתכל על תפוח ונשאל מה הצבע שלו, אז שוב, אנחנו מניחים שאנחנו מתגברים פה על פער השפה, שכולם מדברים אותה שפה, אז כולם יגידו, נניח שהצבע שלו אדום, נכון? עכשיו, אם נשאל מה משקלו, אז לא משנה אם המודד יהיה איש או אישה, קומוניסט או קפיטליסט, ימני או שמאלני, עצבני או רגוע, המשקל של התפוח יהיה 275 גרם פלוס מינוס, נכון? ומה שנוגע לטעם, אז בהנחה שהטעם אחיד לכל חלל התפוח,
אז בן אדם אחד יטעם בקצה אחד, יגיד שהטעם הוא חמוץ מתוק, האם סביר שבן אדם יטעם את אותו הדבר בעצם ויגיד שזה מלוח? בדרך כלל לא, אנחנו, התפיסה שלנו היא שברגע שכל האנשים מדווחים באופן זהה על תכונה מסוימת, אז התכונה נמצאת בחפץ, אז לכן התפוח הוא אדום ועגול וחלק ושוקל כך וכך, והוא נמצא במקום מסוים. ואם נשאל כל בן אדם, אז הוא יגיד, התפוח נמצא כרגע בקואורדינטה זו וזו. עם GPS אתה יכול לענות לשאלה יפה מאוד וזהו. זה לא תלוי מי עונה. כן, לזה קוראים תכונה אובייקטיבית, תכונה שנמצאת באובייקט. כשאדם ניגש להבין את מהות העולם, המושכל הראשון שלנו הוא שלעולם יש תכונות, ואנחנו נפגשים עם התכונות האלה, וכך אנחנו מזהים את המציאות. ואם הכיסא הזה הוא ירוק, אז הכיסא הזה הוא ירוק. ואם יגיע בן אדם מסין וילמד עברית, אז הוא יגיד שהכיסא ירוק. ואם הוא ידבר סינית, ומישהו יתרגם את זה, גם בסין וגם בסינית, הכיסא הוא ירוק, וזהו. נכון או לא? לכאורה. ומה זה תכונה סובייקטיבית? כאשר אני בא ואומר שהתמונה הזו יפה, ומישהו אחר אומר, או, באמת, אני כמעט קבל בחילה כשאני רואה את התמונה, אז הדבר אחד ברור, אם הם מדברים על אותה תמונה, פירוש הדבר שהיופי, או עדר היופי, הוא לא דבר שנמצא בתמונה, הוא נמצא במפגש בין התמונה ובין הצופה. במילים אחרות, בוודאי שיש משהו בתמונה, אבל אי אפשר לומר שמה שיש בתמונה זה יופי, כי אם בתמונה היה יופי, אז מה זה משנה אם מסתכל? אלא יש כאן מפגש בין הצופה ובין האובייקט. אז תכונה יחסית, אם כן, היא תכונה שדורשת שניים. התכונה היא יחס בין שניהם. היא לא אובייקטיבית. בהתאם לזה, האם יש תכונות אובייקטיביות? עכשיו נחזור לכיסא. הכיסא ירוק. האם זה נכון לומר שלכיסא יש צבע? מה דעתכם? אני משוכנע שעד היום חשבתם ככה, נכון? למה אנחנו קוראים ירוק? אם ננתח את ההסבר המדעי, אז יוצא ככה. יש לנו אור לבן, שהוא מכיל בעצם תערובת של אור בכל אורכי הגל, ספקטרום מסוים, נכון? האור הזה פוגע בכיסא, וחלק מן האור נבלע, חלק מן האור חוזר. האור שחוזר, הוא בעצם קרינה אלקטרומגנטית. שדה מגנטי, למיתו של דבר. והוא מגיע לעין שלי, ושם הוא פוגע ברשתית, ושם הוא יוצר איזשהו שינוי במצב של מולקולות צבענים מסוימים, פיגמנטים מסוימים, ושם נוצרים שינויים ברמה האנרגטית של הפיגמנטים, והשינויים האלה מועברים למערכת העצבים, שכתוצאה מזה נוצרים שינויים בכניסה ויציאה של יונים לתוך התאים של העצבים, ופוטנציאל חשמלי עובר עד המוח, ומגיע אי שם לחלק האחורי של המוח, ושם מתחוללת סערה זוטה של חשמל וכימיה וכל מיני דברים כאלה במיליארדים של נירונים. ובשורה האחרונה אני מסכם את כל התהליך הזה אני רואה כיסא ירוק. אני אוהב את הצבע הזה, יפה. אני רואה כיסא ירוק. אבל המיתו של דבר עכשיו, מה זה צבע? כל מה שהסברתי עכשיו הוא שיש חומרים כימיים מסוימים בתוך הכיסא שהם בולעים חלק מן האור ובעקבות כך הם קובעים איזה אור חוזר אליי לעין. למה החומרים האלה בולעים את האור? האם לחומרים האלה יש צבע? התשובה כמובן שלא. הסיבה שהם בולעים את האור היא שהמבנה המולקולרי שלהם, ענן האלקטרונים והרמות האנרגטיות של המולקולה בכללותה היא כזאת ש... אור באורך גל מסוים, שפירושו אנרגיה מסוימת, כשהוא פוגע הוא בדיוק נבלע. זה מתאים שם לרמות הקוונטיות של הפרשי האנרגיה. בעוד שאור באורך גל אחר פשוט לא נבלע, או לא נבלע באותה מידה. זאת אומרת שלמולקולה אין צבע, אלא בסך הכל רמת אנרגיה. למה הדבר דומה? קפיצים בחוזק שונה. קפיצים בחוזק שונה. או קפיצים באורך שונה, מחומרים שונים, לא משנה. אני מפעיל על כולם איזו תנודה מסוימת. לא כל הקפיצים יתנדנדו. יש קפיץ שהתדירות התנודה הפנימית שלו מתאימה בדיוק לתדירות של העמקה, והוא יתנדנד, רזוננס, אחרים לא. אבל אי אפשר לומר, ברגע שהמולקולה בולעת את האור, שיש לה צבע ירוק, אפשר לומר שיש לה רמה אנרגטית מסוימת. זאת אומרת, אני מתרגם את המושג אור למבנה מולקולרי. ואם הייתי מוסיף על אותה מולקולה שם איזה, עוד איזה קשר כפול עם חנקן, אז במקום ירוק זה יכול היה הופך היה לחום. אבל זה לא מפני שצבעתי בחום, זה מפני ששיניתי את הרמה האנרגטית של המערכת על ידי הוספה של עוד כמה מגנטים קטנים. המושג של צבע, החוויה של הירקות, כן, תסתכלו, הסוודר שלך למשל הוא ירוק בעיר כזה, מאוד
יש לו איזה איכות, יש לו זוהר מסוים, אבל אמיתו של דבר, כל זה לא יותר מאשר רמה אנרגטית של מולקולות שספוגות בתוך הצמר. אין להם צבע. צבע זה משהו שנוצר במפגש בין הכימיקלים לבין התודעה שלי. הרי בסך הכל וכי צבע ירוק זה זרם חשמלי אצלי במוח? הלו בשורה האחרונה צבע ירוק או חום או לא משנה מה, מתורגם לזרם חשמלי במרכז מסוים במוח. זרם, מולקולות. אז זה בוודאי שצבע זה לא זרם ומולקולות. זו חוויה מסוג אחר לגמרי. אותו הדבר לגבי ריח נניח, בואו נבדוק מה זה ריח. אני מריח פרח ואני אומר, אין כמו ריח של ורד. וורד כלאי תה אמיתי, כן? מכירים את הריח הזה? אין כמו ריח של ורד. מה זה ריח של ורד? אני כרגע מצייר ציור מאוד פשטני, אבל מהוורד מתנדפים חומרים מסוימים. אז נדבר על מולקולה שהיא עגולה עם מטען חשמלי שלילי בקצה מסוים. המולקולה הזו מגיעה לאף, באף יש קולטן שיש לו צורה עגולה עם מטען חשמלי חיובי. אז המולקולה מתאימה, כמו אותו משחק ילדים שצריכים להכניס, מכירים את זה, צריכים להכניס חלקים עגולים לתוך עיגול וחלקים מרובעים לתוך ריבוע. אז המולקולה הזו מתאימה, וכשהיא מתאימה היא מגרה את העצב, והעצב מגיע בסופו של דבר למוח, למקום אחר מאשר כאן, ושם שהוא מתרחשים תהליכים כימיים וחשמליים. ואיך אני חווה את זה? ריח של ורד. לעומת זה, אם המולקולה, במקום להיות עגולה, היא ארוכה, ובמקום מטען חשמלי שלילי, יש לה מטען חשמלי חיובי, היא מתאימה לקולטן אחר, ואז אני מקם את האף ואני אומר, נה, ריח דוחה, לא נעים. הצורה של המולקולה, אם היא עגולה או מוערכת, אין לו קשר לוורד או לריח דוחה. זו צורה של מולקולה. אם תשבו את הצורה של כיסא אחד לצורה של הכיסא השני, אי אפשר לומר שלכיסא הזה, לצורה הזאת יש ריח כזה ולצורה אחרת ריח אחר. זו תגובה שהיא מובנית במערכת העצבים, במוח ובתודעה. וכך הלאה לגבי כל המפגש של החושים שלנו עם המציאות. אני רוצה עכשיו ברשותכם לתאר לכם את גורלו המר של מגדל אייפל, במרכאות כמובן. אני רוצה להציע ניסוי מחשבתי מאוד פשוט, שמאוד יכול להיות שמוכר לכם. אני לא המצאתי כאן שום דבר. אני רוצה לתאר תהליך שהוא דמיוני לחלוטין. הוא דמיוני מפני שבכדור הארץ, מה שאני הולך לתאר לכם הוא דמיוני. במציאות מבחינה פיזיקלית, מה שאני מתאר הוא אמיתי ואין בו שום סתירה. הבעיה היחידה שאי אפשר לעשות אותו בכדור הארץ. אפשר לדחוס גז, נכון? כשאנחנו מנפחים צמיג של מכונית, אנחנו דוחסים גז, נכון? נוזל אפשר לדחוס? קשה מאוד. מוצק? עוד יותר קשה. אלה חלק מהמאפיינים, כן, יפה. אבל בעיקרון זה לא בלתי אפשרי, ואני חושב שאתה דייקת, אמרת קשה, לא אמרת בלתי אפשרי. לאמיתו של דבר, לא בין מולקולות הנוזל או המוצק, יש קצת רווחים. אז תארו לכם שנביא מחבש. אני הולך להביא כרגע מחבש, לא משנה, מחבש גלקטי, לא יודע מה. מחבש שמסוגל להפעיל לחצים בסדר גודל דמיוני. אני לוקח את מגדל אייפל, שזה, אם אני לא טועה, משהו כמו 300 מטר של ברזל. זה חומר בחומריותו, אני לא מתייחס כרגע להיבטים הטוריסטיים שלו. עכשיו אני לוקח את מגדל אייפל, ואני מדמיין לעצמי שאני שם אותו בתוך מחבש, ואני מתחיל לדחוס. אני מצופף את האטומים של הברזל, שלא יהיו ביניהם בכלל רווחים. הכי צפוף שאפשר. אתם יושבים לכם כאן מרווחים, אני יכול להניח, הייתי יכול לבקש כאן להצטופף מאוד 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 מאוד. ממש כולם כן, כמו תפוזים בארגז, צפופים מסודרים. ובכן, הקטנו את מגדל אייפל, נכון? יפה, עכשיו אנחנו לא מסתפקים בזה, מכיוון שמה שאנחנו יודעים על אטומים הוא שבעיקרון יש גרעין שמוקף באיזשהו ענן אלקטרונים, נכון? אז אפשר עוד לדחוס. אז אנחנו מסובבים כפתור נוסף במדחס הדמיוני שלנו, ואנחנו מתחילים ללחוץ עוד ועוד ועוד, עד שדחסנו את כל האלקטרונים לתוך הפרוטונים. מה שקורה כשדוחסים אלקטרון לתוך פרוטון, הוא שנהיה ניטרון מזה. זה מתמזג, נהיה ניטרון. אז יש בברזל גם ניטרונים, גם פרוטונים, גם אלקטרונים. כשגמרנו את הדחיסה הזאת, דחסנו, ויש לנו רק ניטרונים. עכשיו אנחנו עוברים לכפתור האדום, ומגדילים את הלחץ, ואנחנו לוקחים את כל הניטרונים ודוחסים אותם לטיפה אחת גדולה. נטו חומר. עכשיו, בתהליך הזה, האם הפסדנו משקל? לא, כי מה עשינו? סילקנו רק את הרווחים. זאת אומרת, הגוש שנקבל, לא רק שיהיה זהה במשקלו למגדל אייפל, אלא במובן מסוים אפשר אולי להגדיר אותו כחומר נטו, או ככמעט חומר נטו, נכון? לא. אז לקחנו את מגדל אייפל, הקטנו אותו. עכשיו, מה דעתכם? מי שלא שמע אף פעם את התרגיל המחשבתי הפשוט הזה, שדומני שמי שפעם ראשונה הציע אותו בצורה הזאת זה אייזק אסימוב, סליחה, ג'ורג' גמוב.
סליחה, ג'ורג' גמוב, פיזיקאי. בקיצור, מה יהיה גודלו של המגדל הזה אחרי התהליך, והאם עדיין כדאי יהיה לתיירים ללכת לשם להציץ על הנוף בפריז? בהנחה שהם יוכלו לטפס עליו. סך הכל אנחנו נקבל טיפה עגולה של חומר, קצת קשה לטפס עליה, אבל מה דעתכם? הייתם שולחים תיירים לשם? כוח משיכה מאוד גדול, נכון. ומה היה הגודל? דחסתי עד שקיבלתי חומר נטו, טיפה אחת של ניטרון, הכל ניטרון אחד גדול, סופר ניטרון, זה לא... סופר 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 ניטרון. כל התפוזים נתחצו, נתחצו עד שהפכו לתפוס אחד גדול. כן, אז מה דעתכם? נו, כמה היה גודל בערך? נגיד ככה, אפשר לקחת אותו על מסעית? מה אתם אומרים? מה? גם בפרייבט. גם למען האמת, גם על כפית. גם על כפית ללא שום קושי. יש איזה קבוע שאומרים כאילו שזה הכי קטן שאפשר, אז אומרים שזה משהו כמו חור שפור. נכון מאוד, התהליך הזה בדיוק כך. מה? על מגדל אייפל לא, אבל למשל, כוכב שהמסה שלו היא לפחות פי ארבע מהמסה של השמש שלנו, והשמש שלנו היא לא ממש איזה גמד עם רגשי נחיתות, כן? אבל כוכב שיש לו מסה כל כך גדולה, בין יתר הדברים שקורים לו בתהליכים השונים, השלב הסופי, אחת האפשרויות היא שהוא פשוט בגלל כוח המשיכה האדיר שלו, מתפוצץ פנימה. גם השמש בגלל כוח המשיכה שלה נדחסת, אבל מתרחשים בפנים תהליכים גרעיניים של היתוך, שיוצרים לחץ נגדי, לכן השמש לא קורסת. אבל כוכב כזה גדול, אחרי שהוא גומר את כל התהליכים הגרעיניים, הוא מתפוצץ פנימה לתוך עצמו. ומה שנשאר מכוכב כזה דמיוני, הוא מה שנקרא כוכב ניטרונים. כוכב ניטרונים זה איזשהו כוכב שהקוטר שלו יכול להיות 10-15 קילומטר, זה הכל. זה פשוט מגוחך. חתיכת סלע קטן. חסר חשיבות. כוח המשיכה שלו הוא כל כך אדיר, והאנרגיות שהוא משחרר הן כל כך כבירות, שאלה תופעות מאוד מרשימות בקוסמוס. אבל אם עושים את החשבון בפרופורציה, מתברר שעל כפית אחת אפשר יעשים לא רק את מגדל אייפל, אלא את כל גורדי השחקים שכדור הארץ כמעט. במילים אחות כאן, כשאנחנו גורמים את התהליך הזה, מתעוררת כאן שאלה מאוד גדולה, רבותיי. כל מה שתיארתי לכם כאן, הוא עניין תיאורטי. נכון, במעבדה אפשר לעשות, אפשר להראות, אפשר לקחת מולקולות ולראות איך הן בנויות, הכל נכון. אבל למעשה, כשאתה מדבר על מגדל של 300 מטר פלדה, מי היה מוכן להאמין שכל החומר שישנו כאן, הוא לא יותר מאשר טיפה של חומר נטו. אני יכול לחשוב על ונטילטור, שכשהוא מסתובב, הוא נראה כאילו הוא שלם, סגור, נכון? אבל תתארו לכם ונטילטור, זאת אומרת, כמות חומר שאתה באמת יכול להחזיק אותה על היד, איכשהו מצליחה ליצור אשליה של 300 מטר פלדה, שאם אתה הולך ואתה לא שם לב, אתה נתקע עם הראש, אז מאוד לא נחמד. איך זה יכול להיות? ממה זה עשוי? מה זה בכלל חומר? מה זה הדבר הזה שהוא כל כולו 99.9999 וכולי אחוז? כלום, רווחים. זה, אני חושב, שאני בכל פעם ראשונה שקראתי את זה הייתי בהלם. קראתי זה בתור נער צעיר לפני הרבה מאוד שנים, באיזשהו ספר פיזיקה פופולרית שכתב ג'ורג' גמוב. כן. והדבר הראשון שאמרתי לעצמי זה שהוא עובד עלינו. לא יכול להיות. אחר כך אתה מתחיל ללמוד פיזיקה, אתה מקבל את המידות של הגרעין, של המידות של האטום, ואתה רואה שתשמע, כאן זה פשוט. ואחר כך, הרבה הרבה שנים אחרי זה, כאשר אנשי מדע התחילו לגלות כוכבי ניטרונים וחורים שחורים בחלל, אז אתה מבין שזה לא רק תיאוריה, זה קורה במציאות. אז מה זה החומר הזה, שהוא כל כולו כמעט כלום, ויוצר אשליה כזו מדהימה? שכאמור אין לו תכונות, הוא לא שחור או מוצק או נוזל וכו' וכו'. בעיה. וכאן אני מגיע לבעיה שהתעוררה בתחילת המאה ה-20 בפיזיקה. התפיסה הקלאסית תמיד הייתה פשטנית ומוצלחת. והתפיסה הזו גרסה שהעולם בנוי מחומר, והחומר הזה נתפס בחושים. והמציאות היא מה שאנחנו תופסים. אז אם אנחנו רואים אבנים, הסימן שיש אבנים. ואם אנחנו רואים גז, הסימן שיש גז. זהו. אגב, כשדיברנו על תכונות, האם חום זו תכונה? חום זה תכונה של חומר? אתם לא אומרים שהמים חמים? מה אתם אומרים? הקוסמוס חם? אני מדמיין, מה, המים? המים חמים, קיבלתי קביעה. אבל למעשה, איך המדע מבין חום? אנטרופיה קשורה לזה, אבל החום במישרין הוא האנרגיה הקינטית הממוצעת של המולקולות.
אני חווה אנרגיה של מולקולות. החום זה משהו אחר מאשר אנרגיה של המולקולות. אז התחושה הייתה, זה חם וזה קר, זה לבן, זה ישנו מימין, זה ישנו משמאל, זה מוצג, זה נוזל, וגמרנו, יש עולם מסודר, אנחנו חיים בו, אנחנו מבינים אותו, והכל עובד. בינתיים קרה משהו במאה ה-20. ההגדרה של חומר היא לוקליות. זאת אומרת, חומר מאופיין על ידי זה שהוא תופס מקום במרחב. במובן הזה, זאת ההגדרה היחידה האפשרית. אם חומר זה גם מוצק, וגם נוזל, וגם גז, וגם פלזמה, וגם מתכת, וגם על מתכת, וגם, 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 המכנה המשותף היחידי זה איזשהו יש שתופס מקום במרחב. זה חומר. אז זאת תופעה לוקלית. במאה ה-20, כאמור, התעוררו כמה בעיות קטנות. קודם כל, איינשטיין גילה, אותה נוסחה מפורסמת של איינשטיין, E שווה MC בריבוע, שחומר ואנרגיה הם בעצם שתי צורות של אותו הדבר. לפרובלמטיות הפנטסטית של זה, נגיע לקראת סוף ההרצאה כשאני אדבר על מושג השינוי. המשפט הזה, שתי צורות שונות של אותו הדבר, מקפל בתוכו מהפכה חשיבתית עצומה. אבל מה שברור הוא, יש כאן בעיה, כי חומר ואנרגיה הם שני דברים שונים, כפי שעוד מעט נראה. דבר נוסף, אני לא אתעכב עליו הרבה, ורנר הייזנברג, מדען גרמני, חתן פרס נובל, גילה תופעה מאוד מעניינת. המחשבה של הפיזיקאים תמיד הייתה שהעולם הוא פשוט ישנו אי שם, מחוץ לאיזה, מעבר למחיצת זכוכית שקופה, איש המדע עומד, מודד, רושם, ומבין איך המכונה עובדת. ואנחנו משכללים את המכשירים עוד ועוד ועוד, ולכן אפשר לדעת דברים בדייקנות כמה שנרצה. כי זה פשוט שם. בא הייזנברג וגילה את עיקרון אי-הוודאות. ועיקרון אי-הוודאות אומר שבעולם המיקרוסקופי, כלומר החומר באמת, לא מגדל אייפל כפי שאתה תופס אותו כאיזה משהו של 300 מטר לתיירים, אלא מה שזה באמת אי שם, שהחומר המיקרוסקופי לא ניתן ללוקליזציה, לא ניתן לסגור אותו עד הסוף. אתה מתעקש לדעת את המקום של אלקטרון בדייקנות מאוד מאוד גבוהה, תשכח מהאתנה שלו. אז התברר לך שהמדידה של איזושהי תכונה אחרת של חומר, וטנה היא תכונה הכרחית מהותית לחומר, כי הוא מתאר את כמות התנועה שהוא נמצא בה, לא ניתנת לבדיקה בדייקנות. אתה רוצה, ככל שאתה יותר מדייק בחומר, כך אתה מקבל הרבה יותר עמימות, פאזי, או פאזינס, אם נתמש בשם עצם, ככה הוא מאבד את הלוקליזציה שלו. אותו דבר, למשל, זמן ואנרגיה. אתה יכול לדייק במרכיב אחד, כמה שאתה תרצה, המרכיב השני לאט לאט מתחיל להתשתש לחלוטין. ונוצר כאן הרושם שהחומר הוא לא ניתן בכלל לסגירה ודאית, לתפיסה כחומר לוקלי. החומר כנראה לא כל כך חומרי כמו שנראה. מסרב להיחשף עד הסוף אם תרצו. וכאן אני מגיע לבעיה הכבירה ביותר, שהתעוררה למעשה כבר ב-1905, כאשר איינשטיין סיפק את ההסבר על האפקט הפוטואלקטרי, שעליו, על ההסבר הזה הוא קיבל פרס נובל בפיזיקה. אנחנו מניחים שהמציאות היא תופעה נתפסת בחושים או במכשירים. זו ההנחה הקלאסית. המציאות זה מה שאני תופס בחושים. והנה התברר שאלקטרון למשל, חלקיק, מתנהג כחלקיק ובמכשירים מסוימים, הוא מתנהג בדיוק כמו חלקיק. דהיינו, אתה יכול לקבוע שיש לו מסה מסוימת, כמות חומר, יש לו טנה, הוא נמצא במקום מסוים, הוא נע כפי שחלקיק, כפי שחומר ינוע בשדה מגנטי, חלקיק טעון. כן? הכל בסדר, אתה בונה מייץ חלקיקים, ואתה יודע בדיוק בכל רגע איפה למצוא את האלקטרון. בדיוק כאילו שיש לך עסק עם כדור ברזל גדול, טעון מטען חשמלי, שמתנועע בשדה. אין לך בעיה. הבעיה שישנם ניסויים שבהם מתברר שאותו אלקטרון בדיוק מתנהג כמו גל. עכשיו, חומר זה תופעה מקומית, לוקלית. גל זה תופעה הוליסטית. גל מתפשט על כל המרחב, גל לא נמצא במקום מסוים. מושג הזמן בגל הוא לא כמו מושג הזמן בחומר. גל עובר התאבכות, כלומר, שני גלים, ולפעמים גל יכול לעבור התאבכות גם עם עצמו, תנאים מסוימים, שני גלים, כשהם נפגשים, יוצרים מערכת של סך הכל האנרגיות בכל נקודה במרחב, אינטגרציה מסוימת של האנרגיות של הגלים. לפי המשוואות של הגלים. זה יחסי גומלין פשוט עם כל המרחב, זה ההפך הגמור מחומר. מה לעשות? המחשבה הראשונה הייתה שיש פה אי הבנה או טעות, לא יכול להיות, או שזה גל או שזה חלקיק.
מה לעשות? והפיזיקאים השתכנעו, ו-80 ויותר שנה אחרי כן, לאף אחד אין שום ספק שאכן זה כך, שמדובר בתופעה אמיתית ממשית. כלומר, החומר, ולא משנה אם זה אלקטרון או חלקיק של אור, פוטון, החומר מתנהג בנסיבות מסוימות כמו חלקיק, בנסיבות אחרות כמו גל. דבר מדהים. הבדיחה שהייתה רווחת אז הייתה שהאלקטרון הוא בימים אי-זוגיים חלקיק, בימים זוגיים הוא גל, ובשבת הוא אצל הפסיכיאטורים משבר זהות. מה שזה אומר, והפתרון שהפיזיקאים מצאו, מחייב לוותר על ההנחה הראשונה. ומחייב לוותר על ההנחה שהמציאות היא זאת שנתפסת בחושים. למה הדבר דומה? אותה אגדה הודית עתיקה, או משל הודי עתיק, על חמישה עברים ששמעו שיש כזו חיה שנקראת פיל. בכפר של העברים היו חמישה אנשים אמיצים שהחליטו שהם הלכו לחפש את הפיל. שמעו כאלה סיפורים מדהימים. בקיצור, הולכים חמישה העברים ומגיעים אל הפיל. הראשון נתקל בזנב של הפיל, ממשש אותו היטב היטב ומתחיל לחזור הביתה להסביר לכולם שפיל זה סוג של חבל. חבר שלו שלח על ידו, נתקל ברגל של הפיל, ואחרי מישוש קפדני ביותר מכל הכיוונים, ועוד פעם ועוד פעם לוודא שהוא צודק, בדרך הביתה לספר לכולם שהראשון לא מבין על מה מדבר, כי פיל זה עמוד מחוספס. השלישי שנתקל בחדק של הפיל, חוזר הביתה ומשוכנע שכל האחרים הם לא מספיק קפדנים במדידות שלהם, נשפיל, כל אחד מבין, זה צינור גמיש דוגידי. עכשיו אתם יכולים לתאר לעצמם את התיאוריה של העיוור שנתקל בחתים של הפיל, בשנבים שלו. עכשיו, כמובן שכל אחד מחייך ומבין את הרעיון, הוא ברור, הם אנשים עיוורים, כל אחד רואה רק חלק. אנחנו לא עיוורים, אנחנו רואים. העיוורים לא יודעים שהם עיוורים. לגביהם המציאות היא המישוש, וכשאתה מסתכל מחלקים שונים או מנקודות מבט שונות, אתה רואה נקודות שונות? הדרך להבין את זה היא מאוד פשוטה. להניח שהמציאות לא נתפסת בשלמותה בחושים שלנו, ועכשיו תנסה בדמיונך לחבר יחד חבל עם צינור, עם עמוד ועם איזה, לא יודע מה, חנית מחודדת וחלקה, ותקבל פיל. זה לא כל כך פשוט לביצוע לעברים. הפיזיקאים מגיעים למסקנה, אם כן, שטעות היא לקבוע שהמציאות מוגדרת כתופעה נתפסת בחושים. לא ייתכן. מפני שאז לא ייתכן שזה יהיה פעם גל ופעם חלקיק, אלה שני דברים שסותרים. לכן התפיסה הקומפלמנטרית, התפיסה של ההשלמה ההדדית גורסת שהמציאות היא איננה ניתנת לתפיסה בחושים. כלומר, הסתירה היא לא במציאות, הסתירה היא באדם. בתפיסה שלנו. להסביר יותר טוב, מה זה רבותיי? מה אתה אומר? ברווז או ארנב? ובכן, זו שאלה באמת גדולה, האם זה ברווז או ארנב? זה תלוי, אם אתם מסתכלים על העין ועל המקור, זה ברווז. אם אתם מסתכלים על זה כאוזניים ופה, אז זה ארנב. ובכן, ברווז או ארנב? יש לנו תשובה, רבותיי. ארנבז. למה כתוב פה פילוסופיה בדואית? אני כנראה, יש לי חולשה לבדיחות על בדואים. הבדואי מגיע פעם ראשונה בחיים שלו לגן חיות. בקיצור, הוא מסתובב מחיה לחיה, כולו מלא פליאה. מסתבר שיש חוץ מגמלים ונחשים, יש עוד חיות. על יד הג'ירפה הוא עומד כמה שניות ככה, מסתכל עליה, לוקח את אשתו ואומר, בואי, אין חיה כזאת. אוקיי, אז באמת ארנבז אין, אבל מה לעשות, כשהפיזיקאים נתקלים במצב שהחומר הוא ארנבז, הוא חלקיק גל, הוא חלגל, גלקיק. אז ברור שהמסקנה שלנו, אם כן, שאנחנו עיוורים. הדבר הזה הוא לא קשה באמת, אלא כל אחד מבין, יכול להיות שלא הבינו את זה פעם, אבל היום כל אחד מבין שהעין היא מכשיר שמגיב על ספקטרום מסוים. יש מישהו שלא שמע על אור אולטרסגול, על אור אינפרה אדום, יש מישהו שלא יודע שקרני רנטגן, גלי רדיו ואור, זה בעצם אותה חיה רק אורכי גל שונים? אז כל אחד היום מבין שהעין שלנו מוגבלת, אנחנו לא רואים הכל. אז יותר קל לחיות בשלום עם הרעיון שהמציאות היא לא חתמה איתנו על חוזה שאנחנו חייבים לתפוס אותה בחושים בשלמות. ובהתאם לזה אנחנו ניגשים מהיבטים שונים. ולכן הסתירה היא בתפיסה שלנו ולא במציאות, המציאות בסדר ולא השתגענו. אז המסקנה היא המציאות האמיתית היא לא זאת שנתפסת בחושים. שנית, הפן החלקיקי והפן הגלי הם לא באמת החומר עצמו. הם רק משקפים שתי צורות משלימות זו את זו, שבהן המציאות האמיתית, הדבר שלעצמו שלא נגיש לנו, מתורגם דרך החושים. החלקיקיות והגליות אינם חלק מהמציאות אלא מהתודעה שלנו.
בלשון אחרת התקדמנו עוד צעד. הצעד הראשון היה להראות שאין מציאות, אין תכונות אובייקטיביות כפי שהחושים מגלים אותם, כגון צבע, ריח, טעם, חום, קור, חלק, מחוספס וכיוצא בזה. בשלב הבא אנחנו בעצם תופסים שגם תפיסת החומר נטו, כלומר יש כאן חומר, והחומר זה דבר שהוא נמצא במקום מסוים. אנחנו לא עוסקים עכשיו בתכונות שלו, אלא בעצמו. אז גם החומר עצמו הוא לא מה שנתפס, כי יש לו היבט גלי. ולידיעתכם, אחת הקושיות הגדולות ביותר של הפיזיקאים, שאין לה תשובה מספקת עד היום, היא מדוע התופעות המיסטוריות, הכמעט מיסטיות, שמתרחשות בתחום העולם המיקרוסקופי, העולם הקוונטי, מדוע הן אינן מתרחשות גם בעולם המקרו? אין עדיין תשובה פיזיקלית משביעת רצון, מדוע אי אפשר שכדור הארץ יהיה בסופרפוזיציה? מדוע אי אפשר שיהיה היבט גלי עם תכונות קוונטיות לגופים יותר גדולים? המקסימום, עד כמה שאני יודע, ואני לא בטוח שאני מעודכן בדיוק נכון לאתמול בערב, אבל המקסימום שהצליחו להגיע תכונות קוונטיות זה מולקולה שמכילה כ-60 אטומים. שזה במונחים מולקולריים זה ענק. משהו, חומר פחממני עם שם נחמד, בקמינסטר פולרן. אבל בסך הכל, אף אחד לא יודע למה זה עוצר שם. האם זה מגבלות טכניות? אז יוצא שמגדל אייפל זה בעצם טיפה של חומר נטו. והיא איכשהו יוצרת אשליה מדהימה. והטיפה הזאת, מה היא? גל. אתם יכולים לישון בשקט עם התגלית הזאת? טוב, יבוסם לכם. אני חושב שבן אדם שחי במחשבה של המאה ה-19, המחשבה הקלאסית, שהעולם הוא עולם של חומר, והחושים תופסים את המציאות, לדעתי זה צריך להדיר שינה מעיניו. כן, זאת, אבל בכל זאת, כשאתה תופס, אתה מבין, אתה יודע, אני, היה לי פעם ויכוח עם מישהו לגבי הדרך הנכונה לנקות צמח מחרקים. אצלי בגינה גדל צמח שקוראים לו שיבה. לא יודע אם אתם מכירים, בעברית אני חושב זה הלענה. בכמות קטנה בתי יש בזה תועלת רבה. כמות גדולה, לא מומלץ. אבל הבעיה העיקרית עם השיבה, שהצמח הזה נגוע בחרקים, הכבישים קטנים ושקופים שקשה מאוד לפטר מהם. אז עשו כל מיני ניסיונות, ומי שדיברתי איתו הבטיח לי שהוא בטוח שבשיבה הזה שהוא ניקה אותו במי מלח וסבון ושפשו ומה שאתם רק רוצים, אין יותר חרקים. אמרתי לו, נחיה ונראה, בוא נבדוק. לקחתי כזה ענף של שיבה, לקחתי, מילאתי קצת מים באמבטיה, חיכיתי שפני המים יהיו חלקים לחלוטין, לקחתי את הצמח ונתתי מכה על דופן האמבטיה, פני הצמח, סליחה, פני המים, התכסו בנקודות נקודות שקופות. אמרתי לו, אתה רואה את הנקודות? אומר, כן, מה זה? זה כלום. לקחתי זכוכית נושא של מיקרוסקופ, יש לי בבית מיקרוסקופ, יש לי מעבדה. לקחתי, כיוונתי את המיקרוסקופ להגדלה סבירה, 25, זה שום דבר. או אולי 50, לא יותר מזה. אמרתי לו, בוא נראה את השום דבר שלך. כיוונתי את זה, את הפוקוס, אמרתי לו, תעשה היכרות עם השום דבר שלך. הוא עשה ככה, איי, לא יכול להיות, נבן, מפלצת. כשאתה תופס רגע אחד שהחושים שלך פשוט, בכלל, זה מפלצת בקיצור, אתה מגלה פה משהו מפלצתי לחלוטין. מה זה? המפלצת הזאת שנקראת מגדל אייפל, איך היא קשורה בכלל למה שהשכל שלי מסביר לי שיש שם? זה פשוט מפלצת. ברגע שאתה לוקח את המיקרוסקופ, אתה מגלה שהעולם הוא בכלל לא מה שאתה חושב. האם קיימות תכונות אובייקטיביות? נו. לפני 90 שנה פחות או יותר, תיאוריית היחסות הכללית של איינשטיין, למעשה סתמה את הגולל על החלום שיש משהו אובייקטיבי בעולם. התמונה הקלאסית הנפלאה שניוטון בנה, המדע של ניוטון וכמובן קפלר, גלילאו, המון המון חוקרים, המדע הזה התאפיין בעובדה, כמו שאמרתי בפתיחת דבריי, שיש תכונות אובייקטיביות. משקל זה משקל, או מסה זה מסה, יהיה יותר נכון להגיד, כי משקל תלוי במקום ומסה לא תלויה במקום. מסה זה מסה, אנרגיה זה אנרגיה, ותנה זה תנה, וזמן זה זמן. והמקום והזמן הם איזושהי מציאות אינסופית, מתפשטת לעד ולנצח נצחים, באופן אחיד ויפה, והעולם שלנו חי ונושם על במת הזמן והמקום. בא אלברט איינשטיין והוכיח שאין תכונות כאלה. המסה תלויה בצופה, במהירות, בגרביטציה, וכן המקום והזמן. ברגע שהמסה תלויה בצופה, מהרגע הזה,
כל תמונת העולם הקלאסית מתרסקת, והתובנה שלנו על טבעו של העולם שאנחנו חיים מחייבת ריאורגניזציה.